כילד שנולד בירושלים, והיה כל בוקר עומד בתחנת אוטובוס צמוד למתחם תחנת הקמח בירושלים, וצופה על העובדים מרימים את שקי הקמח ומעבירים אותם למסעית, תמיד אמרתי לעצמי, יום אחד יקרה פה משהו. לא חלמתי מעולם שזה יהיה אני. עיר עולם. פרויקט הדגל החדש של עקיבא זורייבין, האיש שיצר את ג'רוזלם אסטייט, יוצא לדרך. בלב ירושלים מקים עקיבא רובע חדש למביני עניין. שילוב של מגורי יוקרה אלגנטיים, מגדל משרדים מרשים, סדרת מסחר ופיאצה ירוקה. הולך להיות המקום המיוחד ביותר שנבנה בימים אלו בירושלים. רובע עיר עולם מוקף 3 שכונות ירושלמיות ותיקות. בית הכרם, גבעת שאול וקריית משה. הוא ממוקם אסטרטגית בכניסה החדשה לירושלים, דרך כביש 16 המגיע עד לפתח הרובע. הרובע נהנה מנגישות למוקדי העיר המרכזיים, תחנת הרכבת והרכבת הקלה. בחרנו באבנר ישר לתכנון של הפרויקט שלנו, כיוון שזה פרויקט ייחודי של עירוב שימושים שמעולם לא נבנה בירושלים. היה חשוב לנו מאוד לשלב בין ההיסטוריה של ירושלים למודרניזציה שקיימת היום בעולמות התכנון. אבל לא לפספס את הנושא הזה של ירושלים. תכננו את מגדל המגורים באופן כזה שלא יהיו מגבלות תכנוניות. לא קיים עמוד אחד בתוך שטחי הדירות. זה אומר שניתן בעצם לעשות כמעט כל שינוי בתוך שטחי הדירות, ומעבר לזה גם הסטנדרטים הבסיסיים כמו חתך הגובה רצפת תקרה מעבר לסטנדרט המקובל, וכמות החלונות במעטפת ייתנו המון אור לדירות האלו. ובנוסף דאגנו מחוץ לדירות ליצור שטחי רווחה לדיירים, מבית כנסת ומועדון דיירים ובריכת שחייה, גגות ירוקים שיוכלו לשבת שם ולבלות או לבנות שם את הסוכות שלהם, וכל זה מתוך מקום לייצר קהילה שיוכלו באמת להתחבר אחד עם השני. לעיצוב הפנים של הפרויקט נבחרה האדריכלית אורלי שרם, שמביאה עם היכולות עיצוב בינלאומיות ומייצרת מרחבים ציבוריים עוצרי נשימה, מלובי המשרדים ועד כל המרחבים הקהילתיים במגדל המגורים. תכננו בניין משרדים בסטנדרטים בינלאומיים. הרצון שלנו הוא לתת מענה לחברות הבינלאומיות האלו שמחפשות היום שטחי משרדים בירושלים, מתוך מטרה לגייס את ההון האנושי הטוב ביותר שניתן להשיג בעולם היום. המשרדים שלי יהיו בבניין הזה, בשתי קומות אחרונות, כי לא יהיו עוד משרדים כאלו בירושלים. למרות כל ההשקעה בתוכניות, בהדמיות, בפרזנטציות השונות, הדבר החשוב ביותר מבחינתי זה איכות הביצוע, כי זהו דבר קריטי להצלחת הפרויקט. פשוט לא להאמין, לא יאומן איך הדברים מתהווים, פשוט חלום. הקונים שלנו הם אנשים שבאמת יודעים להבחין ולהבין את מה שאנחנו עושים בפרויקט הזה. הן ברמת הסטנדרט והן ברמת האיכות. אני חושב שירושלים היום ראויה לפרויקט בסטנדרטים בינלאומיים. החלום שלי לגבי עיר עולם הוא בעצם לייצר משהו שלא היה עד היום בירושלים. עיר עולם, כל העולם כולו ברובע החדש של ירושלים.